משהו שתעשיית בריאות. לא, לא, לא. מעיינות של מים רותחים, מעל 100 מעלות, אתם בטח תראו את המבואות. הנה, הנה. בדיוק. איזה בועות. המים רותחים. מים שחורים מהידה. זה מים שמגיעים מקרקעית האדמה, שעולים למעלה, אבל שעוברים את הבעירה התת-קרקעית, מתחממים ועולים למעלה. יש המון ריח של גופרית. שם אין סיבוב, אי אפשר לעבור.